חז"ל אומרים בגמרא, משנה בסוף מסכת סוטה, דור שיבוא משיח, עקבת עד המשיח, היוקר, הגפן תיתן פריה והיוקר יאמיר, יהיה שפע ואף על פי כן יהיה, הכל יהיה יקר מאוד. פני הדור כפני הכלב, קלה תקום בחמותה, חוצפה תסגי, דור קשה מאוד. אומרים חז"ל שלפני, ככל שאנחנו מתקרבים לגאולה, יותר ויותר קורה בארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. מה אנחנו עושים במציאות כזאת? בפרט בתקופה שלנו אנחנו רואים את זה בכלליות, בפרטיות, בפרטי פרטיות, כל יום ויום, כל אחד עובר איזה, את הפסוק השני של התורה, הארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. מהי עבודתנו? המשך הפסוק זה, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. וחז"ל אומרים בסוף המשנה שמדברת על העקבת עד המשיחה, מה כתוב בסוף המשנה? אין לנו על מי להישען על אבינו שבשמיים. עכשיו העצה היא לראות בכל מיני דרכים, בעיקר זה על ידי תפילה, התבודדות, תיקון הכללי, תהילים, כל אחד לפי נטיית ליבו, לפי מה שנפתח לו, לפי מה שהוא יכול לעשות, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אי אפשר להחזיק מעמד עם כל התוהו ובוהו שקורה, בכלל ובפרט אי אפשר להחזיק בלי התחברות. העבודה שלנו עכשיו זה להתחבר לקדוש ברוך הוא. יסוד ראשון בהתבודדות זה על ידי שמדברים עם הקדוש ברוך הוא. ככל שאדם יותר מדבר עם הקדוש ברוך הוא, כך הוא זוכה יותר להרגיש את החיבור עם הקדוש ברוך הוא. הוא רואה את ההשגחה הפרטית, מתחיל לרדת לתוך התוהו ובוהו, את הרוח אלוקים, רוח של יישוב הדעת, רוח של שמחה, רוח של הבנה. וזה על ידי, אין לנו על מי להישען על אבינו שבשמיים, ועל ידי תפילה זוכים לזה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.